טוב. ליאון. מה? אז כמו שאמרנו בהתחלה, הערב זו המהדורה האחרונה שאנחנו מגישים יחד, כי אתה עוזב אותנו. אז אני לא טובה בדברים האלה, אבל קודם כל רציתי להגיד לך תודה. אל תבכה, אל תבכה, אל תבכה, אוקיי. אל תבכה. ושבאמת אתה הפרטנר הכי טוב שיכולתי לבקש. דיינו, הנה זה קורה. תודה ירדני. וסליחה שאנחנו משתפים אתכם במה שקורה פה, אנחנו נמשיך את זה בבית קפה. אם לא תשמור איתי על קשר, אז אני אהרוג אותך. ורק רוצה לציין, ולמקרה ששכחת קצת מהדברים שהיו לנו כאן, אז תזכור את. לא נכון. כן. ערב טוב ויום אהבה שמח. חדשות הבידור מהערב, כל ערב על המסך שלכם. הערב בחדשות הבידור. אני חייב להגיד לך, עד שאני לא רואה את זה, ויש לי הוכחות מצולמות, אני לא מאמין. כפר סבא, אזור התעשייה, בוא אחריי. אין מילים. פורים שמח, אלן ליאון, או אולי דון דרייפר. נכון, ערב טוב לך, אלמה ג'ואן ממדמן. טוב שבאת. אני ג'סיקה רביט. אה, באמת? דרך המלך. הנרות הללו שאנו מדליקים. יש לו מובס של לידר. רא, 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 רא. כשאני בא למדורה, אז אני מביא את הגיטרה ושר, וכאילו עושה שמח. בלבלי אותו, אל תעשי לו חשבון. בלבלי אותו, עד ש... אחד מכוכבי נפסרי... מוכבי, אני לא... למה זה הפוך? למה אני מסתכל לשם? לא יודעת. זה לילה סטאבי. חפרת יפה. תודה. לגו. ואת המנגינה הזאת אי אפשר להמשיך? אי אפשר להמשיך. אי אפשר להמשיך. יש, אחד אחד. לא, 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 אין צורך. אין צורך. ליאון חורק כמו חולה נפש. אפשר לחזור לשיק. רא, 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 רא. רא, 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 רא. איך אני לא נוסעת לחופי ברזיל במסגרת העבודה? ככה, זה הייתי פה באולפן, זה התפקיד שלה. You say שלום. שלום. How's your Hebrew, by the way? Not great. You don't know any words. Well, I just said one. שלום? Yeah. מה, מה, מה? מזל טוב. הגמר הגדול של הגמרים הגדולים. ולאן זה הולך? ואופה. טוב, נו. הלך. לילה טוב. יאללה, ביי. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on.